מדריך השביתות המקוצר למחר וכנראה גם לימים הקרובים. בן זיגדון כתבנו איתנו, בן שלום, לילה טוב. לילה טוב. טוב, נתחיל עם מה שצפוי לקרות מחר במערכת הבריאות. ברגעים אלו ממש מתקיים דיון בבית הדין הארצי לעבודה. המדינה דורשת מהרופאים, מבית הדין, להוציא צווי מניעה לרופאים כדי שלא יוכלו לשבות מחר. זאת לאחר שההסתדרות הרפואית מודיעה הערב על שביתה בכל בתי החולים ובכל קופת החולים ברחבי הארץ. זה קורה במחאה או לחץ שמנסים להשיג בעקבות המקרים שהתגלו בקופות החולים ששילמו מאות אלפי שקלים לרופאים ובכך משכו אותם מקופה לקופה. משרד הבריאות מנסה להילחם בתופעה הזאת בתחרות הפרועה כלשונם. הצעת חוק של חבר הכנסת דוד אמסלם שמנסה באמת לצמצם כדי שרופאים לא יוכלו לעבור, גם על שקיפות בכל מה שקשור לשכר הרופאים. על כל הדברים האלו ההסתדרות מנסה ללחוץ. אין שר בנמצא, צריך לזכור, השר ליצמן התפטר, אין כרגע שר שיוכל לתת מענה לדברים, וכל הדברים האלה קורים ממש ברגעים אלו בבית המשפט, ואנחנו ננסה גם להביא תקונים במערכת התוכנית. אז כדאי למי שמתוכנות לו בדיקות למחר בבתי החולים, בקופות החולים, להתעדכן, לא בטוח שיינתן שירות כאמור מחר. בית הדין הארצי לעבודה יושב על העניין הזה ממש עכשיו. מה עוד, באיזה עוד שביתות אנחנו מדברים מחר? מערכת החינוך. דיברנו על הבריאות, גם חינוך, גם שם לא נשארים חייבים. אנחנו כבר שבועיים שומעים על שביתות, כבר בתחילת השבוע, רשת עמל, רשת אורט. היום רשת, כמה רשתות נוספות, רשתות חינוך, דרכת, תומשין, קדימה, מדע ומכללת סכנין. מדובר על 50 בתי ספר, 20 אלף תלמידים שמחר לא יגיעו ולא יוכלו ליהנות שירות חינוך חינם, מה שנקרא. ארגון המורים הודיע על הדבר הזה היום. זאת בעקבות הסכסוכים שלהם עם האוצר בכל מה שקשור להסכם המורים החדש. השביתה הזאת, כאמור, 20 אלף תלמידים שמחר לא יוכלו אז גם מערכת החינוך, ואולי מה שמבחינת לא מעט ישראלים הוא בבחינת סיב השביתות, זה השבתה של נטבק בסוף השבוע. כן, רופאים בסדר, חינוך בסדר, אבל החופשות שלא יגעו לנו, אז גם שם אנחנו שומעים על עובדי רשות שדות התעופה שמודיעים הערב שבסוף השבוע הקרוב, במהלך השבת, מתחילת השבת ועד צאתה, לא יתקיימו טיסות, הם יעבדו במתכונת דומה ליום כיפור. כמה טיסות מדובר? מדובר על 175 טיסות. זה במהלך כל השבת, ו-28 אלף נוסעים. כלומר, אם באמת הדבר הזה יגיע לכדי משבר, אנחנו נראה כאן פקק, מה שנקרא. הם עושים את זה בעקבות ועדה שצפויה לקום על ידי שר הפנים דרי, שביחד עם ועדות, יחד עם רשויות מקומיות באזור השפלה, שטוענים שרשות זאת התעופה, האזור הזה של כל הנדבג, זה אזור עצום. סוגיית תשלומי הארנונה של רשות זאת התעופה לרשויות שעוטפות את נדבג. בארגון העובדים, ועד העובדים מציינים שנתניהו בעצמו חתם על מכתב שהם לא יצטרכו לשלם לשום גורם חיצוני, מכיוון שהם באמת לא תלויים בשום משרד, ככה לטענתם. הדבר הזה באמת, יש לנו עוד זמן עד סוף השבוע. השביתות החמורות, כאמור, הן באמת בכל מה שקשור לרפואה וחינוך, ואנחנו ננסה להביא עדכונים גם בהמשך התוכנית. תודה, תודה בן. נעלה טוב.